אתה חתול רחוב, אתה חתול רחוב, הרחוב היה לך בית. שם שתית את ניך, ואכלת את לחמך. מה יש לך אידיוט? בקרבות שלפת ציפורניים. והיום אתה חתול רחוב עייף, מחפש חתולה של בית. איך זה הולך להתקרבל איתה? להתקרבל איתה, להתחמם וללטף. לא יודע, בשעה של בין 40 קס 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 בואי הנה. והיום אתה חתול רחוב. רגע, הוא הולך רגע. מחפש חתולה מביתו. אז אם תראו אחת כזאת עוברת בסביבה, תגידו לה שיש חתול פנוי לאהבה. איזה עיניים, יא חתיך. בוא ככה, בוא. קח. ילך.